شعصان يسين دعبتينو بيامين مهيب ومزمان هزير שם בשבילם, תוכנית שמסייעת לסבי שואן, ורוצה להבטיח שהם יחיו בכבוד עד יומם האחרון. זה מרגש, זה מוקע אותה, להפיך את הסיפור, להתפגש איתם בחגים, להזכיר אותם בעובד כל השם. זה אפשרי, סלינה, כל עוד אנחנו שרים. ויש לנו גם עכשיו את ההזדמנות להגיד תודה רבה, עם קרית ומשפר השעות, להם שמעפור אותם בקשור מדהימה. תודה רבה, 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 תודה רבה,